אנחנו שווים לפרשיית הריגול החמורה שנחשפה כאן אתמול בישראל. שבעה ישראלים נעצרו בחשד שריגלו ואספו מודיעין עבור איראן באופן ישיר. הם העבירו תיעודים, צילומים וסרטוני וידאו לידי האיראנים, קיבלו תשלום באמצעים כאלה ואחרים. בעניין הזה אנחנו רוצים לומר שלום לעמית אסא, לשעבר בכיר בשבק. עמית, בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. האירוע הזה זה משהו שצריך להפתיע אותנו, או שבעצם במערכת הביטחון בישראל מבינים ומכירים את האיום ונערכים למולו כל הזמן? טוב, אנחנו מדברים על פרשיית ריגול. פרשיית ריגול שאנחנו מכירים מה זה ריגול, ואנחנו יודעים שריגול זה משהו שהוא לא נולד אתמול, ובטח לא נולד אצל האיראנים. והאיראנים בעצם משתמשים פה באיזשהו שימוש שאנחנו מכירים אותו מהעבר, של לשתול תאי ריגול בתוך המדינה שבה אתה רוצה לרגל, ותאי הריגול האלה אמורים לעשות עבודת מודיעין שהיא מודיעין שטח. זאת אומרת, כל מה שהאיראנים לא יכולים לעשות מבחוץ, כל מה שהם לא יכולים לצלם מלוויין, כל מה שהם לא יכולים להיכנס דרך הסייבר, הם צריכים boots on the ground. ולצורך העניין, הם מגייסים מרגלים. השאלה זה כמה הם מסוגלים, ואיפה הם יכולים בעצם לעשות את זה, איפה נוח להם לעשות את זה. אנחנו מכירים את זה כמובן מארגוני מודיעין אחרים בעולם, ובעיקר כמובן את הדוקטרינה הזאת הרוסית, שבאה ואומרת אנחנו נגייס אנשים ונשתיל אותם במדינות שבהם אנחנו צריכים להשיג מודיעין. האיראנים כמובן לומדים מהרוסים, משמרות המהפכה עוברים הכשרות בעניין הזה המודיעיני אצל הרוסים, והם כמובן עושים את הניסיונות האלה שאנחנו רואים אותם כמובן נחשפים חדשות לבקרים. ואני אומר, זה גם לא מפתיע אותנו, וגם אנחנו צריכים לצפות לזה שיכול מאוד להיות שיש עוד כאלה שמסתובבים בינינו שמקבלים כסף מארגון כזה או אחר כדי לאסוף מודיעין על הצבא, מודיעין על התשתיות שלנו, ובאמת למכור אותם בבצע כסף למדינות שהן אויבות לנו ונלחמות בנו בימים אלה. כן. בסוף יש כמעט 10 מיליון אזרחים במדינה. לא ניתן להתחקות אחר כל אחד ואחד ומה הוא עושה ואיכן הוא גולש ועם מי הוא מדבר ונמצא בקשר. יש איזשהו אפיון שאפשר לקחת אותו ולנסות לזהות ולדלות מתוך החברה אנשים שהם בפרופיל גבוה להיות חלילה מרגלים או עסוקים בריגול? כן, תראו, הרי בסופו של דבר אנחנו לא מדברים על מישהו שיושב ומרגל בתוך איזשהו ארגון מודיעין מאוד רגיש או איזושהי נקודה מאוד משמעותית. אנחנו מדברים על מודיעין שטח, ומודיעין שטח מדובר על אנשים, אנשים שמסתובבים ברחוב. והאנשים האלה כמובן הם מטרה לארגון המודיעין בחול, ועכשיו השאלה זה איפה הוא פוגש אותם. אנחנו מבינים שהאנשים האלה מסתובבים בעולם, אולי פוגשים איזשהו מפעיל או מישהו שמגייס אותם בטורקיה, וזה דבר שיכול לקרות לכל אחד מאיתנו, אבל אני אולי מסתכל על המאתר. מה זאת אומרת מאתר? אותה שכבת אוכלוסייה שהיריב, האיראני, מסתכל ומנסה לגייס אצלנו. הוא מנסה לגייס בעצם כל אחד שיש לו בעיה, שכל אחד שהוא יכול לעזור לו ברמה הכספית, ובדרך הזו בעצם לגוע במקום שהוא לא ערכי לחלוטין. דרך אגב, יש לנו בעיה ערכית משמעותית פה בעניין הזה, שבעבור בצע כסף אנשים מוכנים למכור את ביטחון המדינה. וזה דבר שאנחנו נתקלים בו היום, אבל אנחנו לא מופתעים ממנו, וזה דבר שהוא מאוד מאוד מסוכן. נושא הערכי מאוד נפגע במדינה הזאת. אנשים לא ממש מרגישים את עצמם שייכים למדינה הזאת, וכשבאים ומציעים להם כסף, אז קל מאוד להפוך אותם למרגלים כאלה שיעשו משימות כאלה, ואנחנו רואים תשתית מאוד מאוד נרחבת שעשתה פעילות ונזק שגרם כמובן למותם של אנשים ולחיילים ולנזק כמובן ביטחוני בלתי ישוער במדינת ישראל. כן, ובאמת מבחינת המדינה המטרה היא למנוע מקרים נוספים כאלה חלילה. השאלה עד כמה ישנו תפקיד ומשמעות לכתב האישום ולחומרתו שיוגש ולעונש שיושת על אותם מרגלים? כן, אני חושב שכל נושא הריגול חייב לקבל איזשהו מענה הרתעתי. אנחנו מבינים שהאיראנים לא בוחלים בכמויות של כסף שהם יכולים לשים בכיס של מי מהאנשים שהם יפעילו.
ומשהו צריך להרתיע. ואם אתה אומר, אני רוצה את זה בעבור בצע כסף, אם אני אדע שהמחיר שאני אמור לשלם או עלול לשלם יהיה החיים שלי, ופה צריך לבחון את העניין הזה של מה הפרקליטות תגיש כנגד האנשים האלה, אבל בזמן מלחמה האנשים האלה צריכים לשלם מחיר יקר, והנושא ההרתעתי הוא מאוד מאוד חשוב. כי אם יש עוד אנשים כאלה בסביבתנו שממשיכים היום ברגעים אלה לייצר מודיעין שטח טוב לאיראנים ומקבלים מהם כסף, הם חייבים להבין שהם יכולים לשלם על זה מחיר מאוד מאוד יקר. הנושא ההרתעתי בנושא המשפטי מאוד חשוב כאן. בהחלט. עמית אסא, לשעבר בכיר בשב"כ, תודה רבה לך ששוחחת איתנו בעניין. תודה. תודה רבה.